הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, שלומדים היום בהדרה רבה, בעזרת השם, שיעור 35, בעמודים קמ"ב עד קמ"ד. אומר הזוהר הקדוש, למדנו בשעה שישראל צועקים מתוך צרתם, אז מתגלות צערות נפש, והן מתגלות מעל האוזניים. אז כאשר יש תפילה אמיתית, זעקה אמיתית מבפנים, אז נכנס הכל באוזניים. בנקב מיוחד. ומפעיל באיזשהו מנגנון את יכולת נתינת החיות, ואז כאשר אדם צועק ככה, זועק להשם יתברך, מתוך צרה, אז הוא רוצה לעורר את העליונים שיוציאו איזשהו כוח שיתנגד או שינקום בכל המפריעים. אז את המנגנון הזה הוא רוצה ללמד אותנו פה על ידי השמיע. ונראה איך הכל משתלב יחד. מתי יש דינים על ישראל? כאשר מתעורר קו שמאל, דהיינו מתעורר הרצון העצמי. קו שמאל הוא לא דבר רע, חס ושלום. קו שמאל, רק כאשר הוא עומד לבדו, הוא דבר לא טוב, הוא דבר רע. אבל זה שמתעורר קו שמאל, זה שמתעורר רצון עצמי, אנחנו רואים את יצחק אבינו, שהוא יכול להיות דבר טוב מאוד. אז כאשר ישראל מגלים איזשהו רצון חזק, אז כשיש רצון חזק ואנחנו מושכים אור, מיד החיצונים רוצים להתאפס באור הזה ולקחת אותו לקליפה. למה? הרי מדובר בנו, באדם אחד. זאת אומרת, כשאנחנו רוצים דבר מסוים, אז מיד מתעורר בנו צד הקליפה שאומר, אז בוא ניקח את זה לדבר חיצוני, בוא נגדל מבחינה חיצונית. ואז החיצוניות רוצה לקחת את השליטה. אדם רוצה להיות חזק, אז הוא, אוקיי, בוא נהיה חזק, אבל גופנית. בוא נהיה גדול, נהיה גדול גופנית, חיצונית, נהיה גדולים בכסף, בבתים. מתי זה קורה עם יציאת היהוד מהאוויר? אז כשבבינה, ששם היה הסוד של צמצום בית, מה זה צמצום בית? שמלכות עולה לבינה ועושה שם חיסרון. כי לכאורה, השמיעה הייתה צריכה להיות פנימית אצל האדם. כמו שראייה היא ראייה פנימית אצל האדם, היא לא ראייה חיצונית. מה שאנחנו עכשיו רואים את החושים שלנו, באים בקשר עם החוץ, זה בגלל שיש להם חיסרון שהם צריכים להשתלם. אחרת כל החושים היו צריכים להיות פנימיים. היה צריך להיות הסתכלות פנימית, שמיעה פנימית, ריח פנימי, דיבור פנימי. הכל היה צריך להיות בפנימיות האדם. אומר בעל הסולם, שנתנו לנו מראה במוח האחורי כדי לראות את הדברים כאילו הם מולנו. ובאמת, אנחנו רואים את העולם שנמצא מולנו דרך פנימיותנו, אבל החוש מראה לנו את זה החוצה. איפה כל זה מתחיל? כל זה מתחיל לא מבחינת המחשבה, שזאת היא נקראת הראייה הפנימית שלי. אלא היא מתחילה דווקא מהאוזן, מהשמיעה. כי שם המלכות עלתה לבינה. אבל אני רואה דרך העיניים, לא דרך האוזניים, נכון. ולך הראייה שלך של האוזניים היא נמוכה מהשמיעה, היא נובעת מהשמיעה. זאת אומרת, אתה רואה לפי איך שאתה מקשיב לדברים. לפי התבונה שלך. אז ברגע שיצא היוד מהאוויר באוזן, אז נוצר נקב באוזן. והנקב באוזן אחראי לכל הנקבים האחרים גם. וזה נקב מיוחד שמאפשר לנו, הנקב הזה שבאוזן, בבינה, הוא מאפשר לנו להגיע לדברים גדולים.
הוא יכול גם לגרום לנו לכך שאנחנו שומעים עקום לגמרי. אפילו הלחסון באוזן נקרא עקימה, הלחסון. אבל זה יכול לתת לנו גם אפשרות לעלות לגדולה. שאלה איך משתמשים בזה. זה מה שגרם צמצום בית לשבירה, לחטא אדם הראשון, לחטא העגל, וזה גם שמביא את העם ישראל לגדולה, לקבלת התורה, לכניסה לגן עדן, ליכולת להיכנס לטבע, לתקן את חטא אדם הראשון, לקבל את ארץ ישראל וכדומה. בדיוק אותו דבר, רק צריכים לדעת את המנגנון. אז אם אנחנו מגלים קו שמאל למעלה, מה שצריך זה שזהירן פין, דהיינו, הבחינה העצמית היא זו שתעלה למעלה ותייחד את בית הקווים. כי הרי בזהירן פין יש קו ימין של שמיע, של השפעה, ויש צד שמאל שמרות של תלבינה, פתאום בגדלות מגלה קו שמאל. מתי יש גדלות? כשכואב לי, כשאני מרגיש את הרצון העצמי, אז מתעורר קו שמאל. אז יש לי שני דברים, מה אני אעשה עכשיו? מצד אחד אני מאוד מאוד רוצה משהו, מצד שני יש לי אמונה גדולה. אבל אני לא יכול להגיד שאני לא רוצה, אבל אני מאמין, אבל אני מאוד רוצה. מה אני עושה? תשובה, אתה לא יכול להכריע, אלא אם כן יעלה זהירן פין מלמטה, ויכריח לקו אמצעי. והזהירן פין כדי שיעלה למעלה לאחריה קו אמצעי, שזה נקרא ויבוא הכתוב השלישי, ויכריע ביניהם. שאם הוא עולה למעלה ואומר לו הימין, בוא אני אתן לך שפע גדול של חסדים. והשמאל אומר לו, אני אתן לך שפע גדול של חוכמה. אני לא רוצה את זה ואני לא רוצה את זה, אני זהירן פין. אני צריך את שניכם. וזהירן פין, דיינו הרצון העצמי, הרצון העצמי, שעולה למעלה, לתבונה העליונה, מה הוא מבקש? דעת. הוא נקרא דעת. דעת תורה זה כאשר זהירן פין עולה לייחד בית קווי הבינה, וזה קורה בסוג הביקוש של האדם למטה. אומר בעל הסולם, על ידי תפילת ישראל, העולם מלמטה, ממדרגה למדרגה, בדרך יש דרך מיוחדת שהיא עולה, נקרא אחים בכורים. היא עולה למעלה והתחתון מעלה לעליון, את העליון, ואז ככה כל עליון מעלה את התחתון שלו, עד שעולים עד אינסוף. ואז משם יורד האור לכל המדרגות. אותנו כרגע מעניין, המנגנון הזה בין הקול שעולה עד האודנין, עד האוזן. כי זה המקור לכל מה שקורה אחר כך. אז אדם מתפלל, אומר, בזכות התפילה של הצדיקים, של עם ישראל ועמך כולם צדיקים, תפילה אמיתית, לא תפילה אנוכית. תפילה שכואב לי, אבל הכאב הזה עורר בי משהו יותר עליון. עורר בי שאני צריך להיות קשור להשם. עורר בי שאני צריך להיות קשור לערכים הפנימיים העמוקים שלי. וכאשר אני מוכן לעשות את התנועה הזאת של הקשר לערכים הללו, אז זה מפעיל את האוזן. ואז יוצאים ג' קווים בבינה. ימין זה איזושהי חוכמה, השעה העליונה, שמאל, רצון עצמי חזק. וזהירן פין, יוצא דעת, שהוא קו אמצעי שמחבר ביניהם. נכון שיש לי רצון, אבל אם זה לא יבוא מאיזשהו חוקים בעולם הרוחני, שאליהם אני צמוד, אז כל הרצון העצמי שלי לא יתחשב בהם, הוא יתחשב רק בקליפות. מצד שני, אם יש לי השראה עליונה, אבל זה בכלל לא קשור לרצון שלי, אז זה לא יהיה בתוכי. זה יהיה משהו מנותק ממני. אז הדעת היא זו שמחברת ביניהם. זה נקרא תלת מחד נפקה. הגימל קווים נובעים דווקא מהתפילה של התחתון שמעלה ביקוש לחיבור הזה. זה מעניין מאוד, במיוחד מכיוון שאנחנו רואים שיש הרבה
רצונות שמתעוררים בעולם הזה. וכאשר מתעוררים רצונות כל כך חזקים בעולם הזה, לא ברור לנו למה כל המשחק הזה. המשחק הזה כדי שאתה תתפלל. למה אני אתפלל? נגיד עכשיו בן אדם, אין לו מה לאכול בבית. על מה הוא יתפלל? רק שיהיה לו אוכל? לא. אז מה יתפלל? שהשם יעשה מה שהוא רוצה? גם לא. אז על מה יתפלל? איך? מה זה קשור לזה שהוא רעב, שאין לו אוכל? לא מספיק, לא מספיק. גם אתה לא מדבר עם מיקרופון וגם זה לא מספיק. אז כשבן אדם רעב, הוא אומר, מצד אחד אני יודע, יודע, שהשם עושה, עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. הכל בא ממנו. מצד שני, זה שאני רעב, צריך לקשר בין זה שהבורא, הכל עושה טוב, לבין זה שאני רוצה ואני מרגיש חסר. צריך להיות משהו מחבר ביניהם. אם אני מרגיש חסר, אני צריך את החיסרון שלי לפעול במסגרת שהבורא רוצה הכל טוב. אני גם חלק מהעניין פה, אני לא כלום. יש חלק ברצון שלי, אני צריך ללמוד לחבר אותו לרצון השם. אוקיי, אז אני צריך להתחיל לבדוק מה רצון השם. ולהקשיב לשני הדברים יחד. זה רצון השם וזה הרצון שלי. מה רצון השם? שהדברים יקנו בפנימיות, בצורה אמיתית, בצורה של יחד. אבל אני רוצה לאכול, זה לא מבטר על זה שאני רעב עכשיו, ואין לי מה לאכול, אני רעב. אז אתה חייב לחבר את הרעב הזה עם הרצון של היחד. אבל אם אני מקבל את היחד בלי שנותנים לי לאכול, לא מסכים. אם נותנים לי לאכול בלי היחד, גם לא מסכים. רק אם נותנים לי לאכול במסגרת היחד, אז אני מסכים. על אף אחד מהם אני לא מוכן לוותר. זה נקרא קו אמצע. זה לא שאחד אומר אני רוצה לירושלים ואחד לבאר שבע שניסע באמצע לרמלה. אלא אנחנו רוצים לנסוע למשהו שמאחד את שניהם. זה קו אמצע. זה התחתון בתפילה עולה לעליון, למה הוא מתפלל להשם? שייתן לו את מה שהוא רוצה רק לאכול? לא חכם, מה השם לא יכול לתת לאכול? יכול להוריד מלמעלה, מן מנוחה, מה שאנחנו רוצים, מטעם בזה מה שאנחנו רוצים. אם עלינו לנו את המקרר ומטעמים, לא זה העניין. העניין הוא שתערב אותו עם הרצון שלך, ותשמור על רצון השם. אז ברגע שהתחתון ככה מעלה תפילה, אז יוצר בתבונה שלנו פתאום תפיסה של המקום המאוחד הזה, שנקרא קו אמצעי. ואז זה יורד גם אלינו בגימל קווים. זה נקרא תלת גימל, תלת מאחד נפקה, מאחד הם יוצאים, שזה הביקור של התחתון לעליון. ואחר כך אחד מתלת קיימן. אז האחד, כל פעם כשהוא עושה את זה, הוא מקבל את הגימל קווים מלמעלה ונבנה על פי גימל קווים. למה? כי יש חוק. כלשהו האור שהתחתון גורם לעליון, זוכה בו גם התחתון. לכן, על ידי כל התפילה, נוטפים משם אל נקב האוזן, ששם כל התפילה. וגם הקול עצמו מקבל להערת גימל המוחין האלו. אז עולה כל תפילת ישראל. שאמרנו שכשיש צרה זה מתפללים. באותו נקב האוזן שנוטף בו המוח. ושם, בגלל התפילה, ששומעים את התפילה בצורה של יראה, אז קורה שם תהליך מאוד מעניין. נעשה שם מן ביקוש לזיר אפין, שהוא יעלה לבינה, יחד הימין והשמאל, ואז זוכה בו גם התחתון, שהכל אוסף את ההערה של המוח, אז אם כך הוא היה צריך לצאת מהאוזן החוצה לאדם. הוא אומר לו, למה האוזן לא מדברת? למה האוזן רק שומעת? הוא אומר, האוזן היא סתומה החוצה, היא לא יוצאת החוצה, היא רק קולטת מהחוץ פנימה.
העין יכולה להביע משהו. אבל האוזן לא. מהאוזן לא יוצא, רק נכנס. איפה זה יוצא? זה יוצא דרך החותם. מה ששומעים, עם הרצון העצמי, מתערבב יחד בתוך המוח למוחין, ויוצא דרך החותם, אבל בצורה של וק. כי החותם, כמו שלמדנו במאמר הקודם, הוא זה שאת בית העיניים, שהם בית קווים, מחבר לקו אמצעי, ודרכו יוצא האור. יוצא שמידת הקבלה היא לא אוזן, כי אוזן לבד היא גר. אבל את האוזן הזאת אנחנו מנענו מחוכמה, מבחינת הגר, ורק שמענו בהקשבה נדיבה שלא הקשבנו דרך עצמנו. זה נתן לנו את הכוח להעלות תפילה אמיתית, ואז התפילה האמיתית תהיה לא דרך עצמי. ואז אני יכול לחבר. זה מנגנון, בשמיעה צריך להיות כמה שלבים. שלב הראשון, אני רק מקשיב למה שהבורא אומר לי דרך הבריאה. אפילו אם הוא אמר לי, אין לך אוכל במקרר. אם הוא אמר לי, אין לך אוכל במקרר, אז זה נותן לי את הכוח לבוא להתפלל ולעזוב את הרצון שלי לאוכל במקרר. איך אפשר? אפילו שזה היה הטריגר, אתה הולך לדבר עם חבר כי אתה רוצה ממנו משהו. אתה אומר לו, תשמע, אתה יכול לתת לי אוכל למקרר? ואז הוא מתחיל לדבר איתך. עכשיו אתה מקשיב לו, ואתה לא מקשיב דרך האוכל למקרר. אתה מבין שהוא צריך להגיד לך משהו שזה לא קשור דווקא אליך, אלא משהו עליון. המעבר הזה הוא מעבר מאוד קשה. כי כל פעם כשאנחנו רוצים משהו, אפילו בוויכוח, אני צריך לעזוב את העמדה שלי ולהקשיב לעמדה של הצד השני. זה נקרא בינה נדיבה, זה האוזן. ובזה אומר תלוי הכל. אם אתה תקשיב נכון, תוכל אחר כך את המקום הנקי הזה, שנקרא חסדים מכוסים, לערב עם הרצון העצמי, ודרך החותם להוציא הערה. דרך הרוחניות, שחותם נקרא מדרגת הרוח, שמחברת אותך לרוחניות. איזה אור היא תוציא? הוא אומר שתי צורות שלו. א', אור, דרך הנקב השמאלי, היא חוכמה, שזה בחינת ירידת דינים על הרשעים, יהיה בך כוח למגר את הרע. מתוך הקשבה אמיתית, יהיה בך כוח למגר את הרע. אחרת אתה לא תמגר את הרע. אתה תרצה רק מה שאתה רוצה, גם אם זה רע, זה לא יעניין אותך שזה רע. אתה תחפש איך זה טוב, למרות שאתה יודע שזה לא טוב. אבל פתאום יש לך כל מיני תירוצים למה זה טוב. או במקרה יותר גרוע, אולי אפילו יותר טוב, אני כבר לא יודע מה להגיד על זה, אולי אפילו אתה תמצא שאתה צודק. אתה צודק שככה אתה צריך לחשוב. בלי להקשיב לצד השני. בלי לחפש איפה הצד השני צודק במשהו. אתה לא יכול לדעת שהוא צודק אם אתה לא עוזב את עצמך. אם אתה כל כך צפוף בנפש, רק לראות שאתה צודק, אין לך סיכוי להתקדם בחיים. זה כמו לדחוף את האוטו כשאתה יושב בתוך האוטו. בלי להתחכם, לא עם רגליים בחוץ. אי אפשר מתוך עצמך לדחוף את עצמך. יש משהו גדול ממך. יש מערכת מחוץ לך. אז יחד עם כל הגבורות, אם יש הערה, פתאום אדם מרגיש, וואו, יש לי כוח להתגבר על כל מיני דברים שלא יכולתי להתגבר קודם. אדם ביישה, נגיד, סגור רגשית. אם הוא לא מקשיב מחוץ לעצמו, לא יהיה לו כוח להתגבר על הרגישות הזאת. על הנבוכות הזאת. היה אצלי אדם, אמרתי לו, האם אתה יכול לעשות משהו שלא מקובל על אנשים סביבך? סתם, לעשות פרצופים. אתה יכול? לא יכול? אני לא מסוגל. אתה לא תגיד, תראה, אתה רואה בן אדם. תגיד לו, לא.
ראובן, אתה יודע, אני אוהב אותך, אבל אני יודע שגם אתה אוהב אותי. אמרתי לו, תגיד את זה, תעצום עיניים, תחשוב עכשיו על ראובן, מישהו שהוא הסתכסך איתו, ותגיד לו את זה, לא הסתכסך איתו, שהוא לא אוהב אותו, מרגיש שהוא דוחה אותו. רק תגיד לו, קשה היה לו לעצום את העיניים ולהגיד, למה? כי כל ההקשבה שלו, רק מה יהיה איתי? אפילו אם לא חושב על מה, ככה, חושב רק מה יהיה איתי, מה יחשבו עליי, איך אני אראה. זה כבר אוטומטית, כל כך צפוף. אם בן אדם לא יכול להקשיב מחוץ לעצמו, הוא נהיה אדם קשה, סגור, בתוך עצמו, גם אם הוא כאילו עושה תנועות הרבה החוצה, בשופוני אנש, למרות זאת הוא צפוף בתוך עצמו, בגאווה הפרטית שלו. אדם צריך להיות מסוגל לעזוב את עצמו לגמרי. אז מה, להיות שחקן? לפעמים כן. שחקן עד שאתה באמת לוקח את זה פנימה. מה זה שחקן? יש בנו כל כך הרבה טבעים. אני צריך לפעמים טבע כזה, ולפעמים טבע כזה. לפעמים אתה צריך להתנהג בטבע של אני לא כאן, זה לא אני. מה שצריך, אני עושה. צריך לעשות רר, אני עושה רר. צריך לעשות רור, אני עושה רור. צריך לעשות קוקוריקו, זה קוקוריקו. מה זה משנה? למה יש כל כך הרבה חשבון של העצמי שלי? אמרו לי להניח תפילין, לקשור את היד, משהו נראה מטורף לגמרי, כל בוקר תקשור את היד. עזוב את עצמך בצד עכשיו, מי אתה בכלל? אחר כך תחבר את זה עם הרצון שלך. אבל קודם תקבל שיש פה משהו עליון, עצום, לא קשור אליך, אבל אני לא מרגיש, איך תרגיש? אותו, כשאתה מסוגל ככה להקשיב לאמת, אחר כך יוצא אור דרך הנחיר השמאלי, שיכול לבטל את כל מה שמעכב אותך. אנחנו יודעים שיש דברים שמעכבים אותנו, והם במחשבה אצלנו. ואם אני מקשיב מעבר לעצמי, אחד הכוחות הראשונים שזה נותן לי, זה לבטל את כל הפרדיגמות, את כל התבניות מחשבה הלא נכונות שלי. אבל אם אני לא מקשיב מחוץ לעצמי, ואני מקשיב רק בתוך עצמי, אין לי סיכוי לדחוף את האוטו. אין לי סיכוי לזוז. יש עליי עומס של דברים שלא נותנים לי לזוז. אז צריך להתפלל נכון, צריך לעלות ביקוש אמיתי. ביקוש אמיתי, כשאני עוזב את עצמי ומקשיב, מה, הוא מגן אברהם? את כל הימין הוא מגן עליו? כן, מה, לא קשור אליי. מה, יש בו גם את הכוח להחיות את המתים? אפילו דבר מת, יש את הכוח הזה העליון, לזה אני קשור. וגם יכול לאחד את הכל בקדושה. מה, הוא יכול לעשות גם שאני קדוש, גם שהוא קדוש, גם שהיחד קדוש. הכל שלם, כן, אחרי שאתה מקבל את התפיסה הזאת היא העליונה, אז אתה יכול לבקש דעת. אז ודאי, כל מה שאתה מבקש, דבר ראשון אתה מבקש, חולן הדעת. דעת זה חיבור של ימין ושמאל. ואז אתה יכול לבוא לבקשות, אתה לא יכול ככה לבקש רק מתוך עצמך. זה אתה יכול, זה לא נכון, זה הולך לקליפה. אז שלא נטעה ונחשוב, אומר בעל הסולם, שמהאוזן זה הולך ישר לחותם. למה? זה לא סדר המדרגה. אז מה בא אחרי האוזניים? מה בא אחרי האוזניים? מה? נכון, עיניים. אחרי האוזניים באים עיניים. אבל אנחנו רואים שעיניים זה חוכמה, ואוזניים זה בינה. מה בא קודם? חוכמה או בינה? מה? חוכמה. אז למה פה אנחנו רואים שחוכמה היא מתחת? כיוון שהחוכמה מדוברת שהיא חוכמה שהיא מעל האוזניים, אסור להשתמש בה. ומי שמנסה להשתמש בה, טועה. וגורם לשבירת הכלים. אז באיזה עיניים אנחנו מסתכלים? עיניים אחרי השמיעה. עיניים שנקראים זדה בינה. כל זה אנחנו מדברים רק בתוך זעיר אנפין, כן? בצמצום א' זה היה אחרת. ואז בעיניים, יש לנו דינים. בעין דרך אנפין באמת היה עין אחת, היה הכל לבן, אבל יש לנו סומקה, יש לנו אוכמה, יש לנו אדום, שחור, ויש גם צד הלבן. הם צריכים יחד להתכלל לבחינת חותם. תהליך מאוד מעניין, הוא מקצר לנו פה בדברים. אז איך זה עובד? כתוב, וישמע השם ויחר אפו ותיבר באש השם. בשמיעה היא של הקול שנכנס באוזן מתעורר המוח.
משם הוא מושך את הכל, רחמים לצדיקים ונקמות לרשעים. כתוב, התה, אלוקי אוזניך אורה. התה זה השפל. מה זה השפל? הוא אומר, תוריד איפה שהקו של העקימה, עקימה זה אלכסון, הקו, הפרסה שיש באוזן, אומר, תעקם אותה קצת. תעקם אותה, תעלה את התחתון למעלה, את העליון תוריד למטה. תעלה את כל התפילה לתוך פנימיות האוזן ששם המוחים. זה אנחנו מבקשים, תעקם, תעקם את האוזן, תעשה שהשמיעה שלי תהיה שמיעה עליונה. כך שמעשה התחתונים, דיינו הרצון שלי, שאין לי שום דבר במקרר, יגיע למשהו עליון. יגיע לדבר אמיתי. הרי אני מבין שמה שאני רוצה פה בעולם הזה, זה שטויות, זה צעצועים. אבל זה כן טריגר למשהו עליון. ולשם צריך להקשיב. אז אם כן, מה למדנו פה היום? למדנו את עיקר הדבר שכשיש לי ביקוש אני צריך להעלות אותו לשמיעה, שמיעה לי, סבירה לי, לצורה של תפיסה, של מחשבה כזאת מחוץ לעצמי. ורק אחר כך, אחרי שחשבתי מחוץ לעצמי, לערב את הרצון שלי ואת כל זה לקבל דרך מקום רוחני, דרך החותם, שהיא מדרגת הרוח. ואז לראות בכוח שאני אקבל את הכוח להתנגד לרע, וזה עוד לא דיברנו, אבל גם להשפיע את הטוב. ועד כאן היום, תודה רבה. עכשיו שיעור השקפה 36.